טוב, אז הפרויקט שלנו הוא רובוהאנט. הפרויקט עוסק, יש לנו שני רובולגויים, אחד עם מצלמה עליו, ובעצם מתבצע זיהוי תמונה, כשרובוט אחד נשלט על ידי המשתמש, רובוט שני נשלט על ידי המחשב, ומטרתו לעקוב אחרי הרובוט של המשתמש. בשביל השליטה למשתמש יש לנו שלט של פלייסטיישן, שאיתו הוא שולט ברובוט, ויש לנו את הממשק. בממשק אפשר לראות את השלט של הפלייסטיישן שמדגים מה הכפתורים, מכניסים את שם הרובוט של המחשב ושם הרובוט של המשתמש, מבצעים חיבור עד שהתוכנה מראה שהחיבור יתבצע בהצלחה, ולוחצים על כפתור הסטארט, אפשר גם במחשב וגם בתוכנה. כדי להתחיל את המשחק אפשר ללחוץ סטארט או בשלט או בממשק. ברגע שלוחצים סטארט אני רואה כי הרובוט מחפש בעצם את הרובוט השני. ברגע שהוא מוצא אותו, הוא יודע כיצד לפנות אליו.